שלום גולן. שולם עלייכם. פרק שני, בין קודש לחול, הפודקאסט. כן. אנחנו היום מדברים על תשובה. שנינו חזרנו בתשובה. חוזרים או עד חזרנו? כל הזמן חוזרים. כן. זה עד היום האחרון. אבל יש פה סיפור התשובה בעיניי, זה תמיד מעניין ומרתק. למה? כי תשמע, זה כמו להיות מאגר. אתה עובר למדינה אחרת, אפשר להגיד. אתה מחליף את הלבוש קצת. אני חושב שזה כמו לידה, כי אני מרגיש שהסיפורי לתשובה, כמו לידה, כמו איזה, זה לא שאתה באדם חדש, אבל זה הרגעים האלה של הטרנספורמציה הזאת, זה כמו איזה לידה כזאת לתוך איזה ממד רוחני חדש. נכון, ויש פה הרבה, אתה יודע, כל אחד יש לו את הניסיונות שלו, ואת הדבר שהכי קשה בשבילו. אני למשל, אתה יודע, לשים כיפה, זה היה בשבילי, הרגשתי שאני צריך לשים בלוק איטונג על הראש. נכון, למה זה כזה קשה? למה? כי זה הדבר הכי הצרתי, זה... מה יגידו גם? מה יגידו? בוא נגיד את האמת. כן, מה יגידו, כן, מה יגידו. שעכשיו יגידו עליה שאני דתי? שהשתגעתי. כן? מה, כאילו... זהו, שיגידו שאני דתי, זה היה בשבילי, הגדירו אותי, יזהו אותי וגם יתרחקו ממני. פחדתי שיתרחקו ממני. כן. אתה פחד שיתרחקו ממך? כן, שנינו, אני חושב, עבדנו ב... אתה יודע, עבודה חילונית. כן. וכשמישהו פתאום מתחיל לשים כיפה, אז אתה יודע, ברור. כאילו, הוא נהיה שם נטע זר. עד עכשיו היית חלק אינטגרלי מהתרבות, מהחברה, ופתאום אתה משהו אחר. איך, אבל בוא נדבר על הניצוץ הראשוני, על התקופה הראשונית. כי תשובה זה משהו שאתה יודע, אפשר גם כמה פרקים. מה היה בניצוץ? בניצוץ אני חושב שתמיד הייתי רוחני, חיפשתי רוחניות. לא תמיד ידעתי לקרוא לה בשם, אבל תמיד רציתי איזה מה, את הדבר הזה הנוסף, המעבר, חיפשתי... תכלית. כן, משמעות, תכלית. זוכר שבגיל 19 וחצי אני חושב, הייתי בצבא, חזרתי מהבית לצבא, היינו באימון בליקים, והסתכלתי בתחנה המרכזית הישנה, היה הקומה השנייה, היה אור של טלוויזיה מרצד מבעד, אתה מכיר את הסוכרית המחוסמת הזאת, שיש לה רשתות כאלה, ברזל כזה? נגיד. לא משנה, אתה מכיר את זה, סוכרית מחוסמת. ככה אני זוכר את זה, חזק. אני זוכר, זה חצי חלבי, כן, סוכרית ישנה כזאת. ואני רואה את האור של הטלוויזיה מרצד, אני מבין שזה האור של הטלוויזיה מתחלף, ואני מדמיין שם את שני אנשים מבוגרים, זוג, יושבים בני 60 פלוס, יושבים מול הטלוויזיה, ומעבירים תחנות, ואוכלים גרעינים, ומעשנים סיגריות, וצריכים גרעינים. ואני אומר לעצמי, טוב, התמלאתי ב... גל של דיכאון עבר בתוכי, אמיתי. אני זוכר את הרגש הזה, זה רגש קודר שנכנס בי, ואמרתי, מה, גם אני יום אחד יהיה ככה? אני אהיה בן 60, וכל מה שאני אעשה זה עם הטרנינג ונעלי בית, יושב מול הטלוויזיה, ישן סיירות ונפצח גרעינים, כל מיני סדרות סוג ב' וג' וד'. לא חייב גרעינים, אפשר קשיו. כן. לא, אבל ככה דמיינתי את זה עם הגרעינים האלה, ו... יש לזה מקום גם, אנשים לפעמים צריכים לברוח קצת וזה, אבל פתאום אמרתי, למה באתי לעולם הזה? והגעתי לבסיס, שלושה ימים הייתי בוכה פתאום. בוכה, הייתי באוהל עם חבר שלי, אומר לי, מה קורה לך? ואפילו הצמידו לי מישהו שהייתי, כדי פחדו שאולי, אתה יודע, אני עובר משבר, אתה יודע, בצבא רגישים, כן. התאבדויות חס ושלום וכאלה. ובא אליי מפקד, אומר לי, מה קורה איתך? אמרתי לה, אני לא יודע מה קורה איתי, אבל... אבל אני לא רוצה להיות זקן שמפצח גרעינים. כן, לא יכולתי להגיד את זה. כן. אני לא יודע אפילו אם אני הבנתי שזה מה שהמשיך את השלושה הימים האלה. אבל משהו בי שאל, למה באתי לעולם? מה יהיה איתי? אני גם שאלתי משהו כזה, אתה יודע, יש לי איזה סיפור מכונן שאבא שלי, זאת אומרת, ההורים שלי באיזשהו שלב בהיריון, אמא שלי עלתה לבית חולים, כן. עשו בדיקות, אמרו לה, תקשיבי, הילד הזה צריך לעשות הפלה, הוא יצא... אותך? כן, אותי.
ואבא שלי אומר, עד היום הוא מספר, והוא גם אומר את זה בתוקף, שהוא עלה לג' אם אתה מכיר בקריית שמונה, שנה אצל חבר, ואז הוא ראה... זה המקום להגיד שהשנה אני מכירת שמונה. מאותו הכפר. מאותו הכפר, כן. ואז הייתה לו התגלות של צדיק מרוקאי. די. של רבי דוד ומשה. וואו. זה כאילו, זה צדיק, אתה יודע, מהטופ כזה. בטח. והוא אמר לו, אל תעשו הפעלה, אני... אבא שלי אומר משהו כמו, אני אוהב את הילד הזה. הוא יוולד והכל יהיה בסדר. יום למחרת, גם אמא שלי אומרת שהוא בא וכאילו אמר, אין הפעלה, בואי הולכים הביתה. הרופאים אמרו לו, תשמע, אתה מסכן אותה, זה. הוא אמר, שום דבר, אני יודע שזה... עכשיו, כשהייתי בן, אתה יודע, 15, 16, 17, הייתי בתיכון חילוני, וזה, איכשהו שמרתי שבת, אני לא יודע למה. שמרת שבת? אומרים שלך גם שמרו שבת? כן, אתה יודע, ברמות כאלה ואחרות, אני, אתה יודע, לא עשיתי כלום, חוץ מלחכות מוצאי שבת שלושה כוכבים, והיו פה ושם, אתה יודע, גם לא ידעתי איך כל כך לשמור שבת, אבל בגדול שמרתי, ואני זוכר שאמרתי, מה, אני קרוי על שם רבי דוד ומשה, זה השם המלא שלי, דוד ומשה. דוד ומשה, בוא נה, אתה צדיק אתה. ואמרתי לעצמי, כאילו מה, אני באתי על שם כזה צדיק שהתגלה והכל, וכאילו, זה מה שאני עושה? ואחרי זה גם, אתה יודע, הייתי כותב ברייטינג וזה, על מה, על ביקורת על הדיסק החדש של שרית חדת, או סטלוס ואורן חן. אז כאילו, אמרתי, מה, בשביל זה באתי לעולם, זו התכלית שלי, זה הייעוד. וואו, זה... באיזה גיל זה היה? המחשבה על... אתה יודע, כל הזמן, כאילו, הרגשתי ש... לא, באיזה גיל זה, אתה חושב שזה, אתה זוכר גיל? 15, 16, 17. וואו, זה מודם. כי לא סתם אני שואל, כי לפי תורת התיקון הנפש, נגיד של ימי מהצדקת, וגם מסודות מהזוהר, וזה, עד גיל 20 שנה, עד גיל 13 זמן קלקול, אז מגיל 13 זמן תיקון, ועד גיל 20, הנשמה גם נותנת לך להתרחק ממנה, כמה שתצטרך. כי אתה יודע, נער בונה את עצמו, והוא... כן. ומה יגידו, ומה זה, וקבוצת השווים. אין שכל, בואו נגיד את זה על השולחן. טיפש עשרה, לא טיפש עשרה, דבע עשרה, כאילו. מעבול עשרה. זה טוב, דבע עשרה זה מעבול עשרה, זה צריך לעשות את הדבע עשרה. אז, ומגיל 20, שזה הגיל שבו גם ישראל פוקדים אותו במפקד, גיל 20 שנה ומעלה. אז סופרים אותך, אתה נפקד, אתה נספר, ואז הנשמה מתחילה לתת לך. היא אומרת לך, אתה מרגיש שאתה רחוק ממני? אתה מזהה? איך אם תותת לנו את זה? פתאום עולה איזה עצב, פתאום עולה איזה פחד, חרדה, או הבנה גדולה, או התעוררות כזאת. היא מביאה לנו איזה התעוררות כדי שנתחבר אליה. מדי פעם מביאה לנו התעוררות עד שנתחבר אליה לגמרי, זה שנשוב. אז איפה הייתה התעוררות שלך בפועל? מעבר לתחושה ש... מה התכלית? ההתעוררות שלי הייתה... כשכבר הייתי אבא לילדה, אני כבר בטלוויזיה, שתי סדרות, שלוש סדרות, פעמים אתם בטלוויזיה, ואשתי ואני ככה במשבר נישואים, ומתחכים אחד מהשני ומאשימים אחד השני, אני בכלל רשמתי אותה כמובן, כאילו, האדם הראשון... דברים צודקים, ברור. לא, אתה אמור, הפוך, נשים צודקות. דברים תמיד, היא אף פעם לא מודה בטעות. ו... כמו שמישהו אומר לי, אשתי פעם אחת עוד הייתה בטעות שלה, שהתחתנה איתי. אז... ואז התפללתי, כמו שראיתי אצל סבא וסבתא שלי, וגם ההורים שלי, התפללתי לאלוהים שיעזור לי. ובאמת שכחו לי את הלימוד של הצדקת ימים, השמחה ויטל עליה שלום, והלימוד הזה של תורת תיקון הנפש, והתחיל לקרב אותי, והתחלתי לראות שכל מה שדמיינתי, שבעיה אצל אשתי, וזה בכלל הבעיה שלי, והפסקתי להאשים, והסתכל החוצה, והסתכל יותר פנימה, ולא להפסיק לשנות אותה, זה נקודה מספר אחת, לא לשנות אותה, לשנות אותי. כן. אנחנו צריכים לעשות גם פודקאסט על זוגיות, דרך אגב. צריכים לעשות פרק על ימימה, אני רוצה לשמוע ממך פעם אחת ולתמיד, כי אני כל פעם שומע, אתה יודע, אמירות, אבל זה לא מסתבר לי למשהו שלם. נעשה פרק בעזרת השם על ימימה. וזהו, והתחלתי ללמוד, והתחלתי להתקרב. התחלתי ברמת גן, שיעורים, ואז זה בעצם, ראיתי שזה, מה שנקרא, מבשרי איך זה אלוקה, שזה אני משתנה דרך הדברים האלה, והמורים גם הדתיים, וזה מתחובר ל... וזה לאט לאט אני קולט שאני מתחיל לעשות לשמור שבת, אחרי שנה וחצי,
אז אני מתעורר לזה, כאילו, שאלו את הצדקת ימימה, איך זה קשור לדת? היא אמרה, זה לא קשור, זה שייך. שיהודי מתעורר לכוחו, הלב חוזר לשמחתו, לפנימיותו, אז יש שם את התורה ואת המצוות, חקוקות על הלב. אז זה מתעורר, זה מתגלה אצל הבן אדם לבד. רוב הלומדים, אם לומדים ברצינות, הם מתקרבים. יש כאלה גם שלמדו והתקדמו, התפתחו מאוד יפה בחיים שלהם, ולא חזרו בתשובה. דתית. אבל זה, אני מאמין שזה בגלל שהם עצרו והם יכלו להעמיק עוד ולא העמיקו. Mm-hmm. כי לתורה מצוות יש עוד העמקה שחייבים אותה. אז זה נוצר אצלך ממשבר. כן. אנחנו קצת מחזקים את התחושה הזאת של לפעמים של חילונית, נו, היה לו איזה משבר, אז חזר בתשובה. אבל המשבר נועד כדי שתמצא את התשובה. נכון, נכון. תמיד אומרים, חזר בתשובה, כן, זה מה שהייתי באיזה, באתי לנחם איזה, לא משנה, חבר שלי, שזה, אחותו תל אביבית ידועה, ואיך שנכנסנו אני ואשתי עם הכיסוי ראש, היא אומרת לה, אומרת לה, מה זה, היא אמרה פתאום, אני חייבת להגיד שאשתך נראית ממש מוארת. אז אמרתי, זה בגלל האור שאני מקרין עליה. אז היא אומרת, טוב, יש קצת צניעות וזה, ואז כל, אז באתי לנחם אותה, וכל הזמן היא דיברה איתנו רק על הכיסוי ראש של אשתי, ועל הכיפה שלי, וחזרתי בתשובה, איזה משבר היה, איזה, מה קרה, מה קרה לכם שם, מה היה. זה בסדר שהיה משבר, זה בסדר שהיה משבר. אבל זה מה שאנשים רואים, יש אנשים עם משבר, הבת שלי יכולה להתפרק, זה כמו שהבת שלי שאלה אותי, אבא, אם לא, כאילו, לפני כמה חודשים, היא שאלה אותי, אבא, אם לא היית חוזר בתשובה, איפה היית היום בתור שחקן? אז אמרתי לה, רציתי לענות לה, אז אשתי אמרה, אני אענה לך. הוא היה שחקן עם הרבה פרסים בארון, אבל לבית מפורק, והאחים שיושבים איתך פה לא היו איתך. אז מה, אז כאילו, אז ברוך כן. השם שהמשבר הביא אותך להכיר ב... הוא העיר אותנו, נכון. העיר אותנו. אני גם, אני לא מתבייש בזה. זה דבר בסדר שבן אדם, זה להפך. אם היה לך משבר ואתה צמחת ממנו, זה עדיף מאשר להיות במשבר וזה. המשבר שלי היה כשלא היו לנו ילדים. וואו. התחתנו, הילדים הראשונים תאומים נולדו רק אחרי 3.5 שנים. תקופה מאוד קשה, אתה יודע, מאוד מסויטת. וואו, תשמע, לעומת הרב הזה שילד בגיל 88, זה... כן, לא שמעתי. תשמע, זה, אתה יודע, פורים זה החג הכי עצוב אגב. כאילו, כן. אתה רואה, כולם מתחפשים, היה לנו מתחת לבית לא. גן ילדים, ואני זוכר את עצמי מסתכל למטה, והלב נקרא, וכל הריון שיש למישהו, מישהי מהמשפחה, היו לי אז שני בני דודים שהם גדולים ממני, ואת יודע, זה אתה... אתה לא יכול שלא לקנא. לא לקנא, אתה מרגיש עוד יותר מסכן, אתה מרגיש עוד יותר מתי איתי, וכבר מתחיל לדמיין, רגע, מתי הברית, ואיך זה יהיה, ואיך זה יהיה כשנבוא, ויתנו לנו להעביר את התינוק, וכולם יסתכלו עלינו, ואז אתה באמת בא, והנבואה מגשימה את עצמה, ובקרוב אצלך, בקרוב אצלך, ואנשים לא מבינים שהמילים האלה רק פוצעות, כאילו, תנו לי להרגיש בן אדם, לא המסכן התורן פה. וזה מה שאומר אותנו. ואז התחלתי את התשובה. איך התחלת את התשובה? הבנתי שזה איתות של הקדוש ברוך הוא, שהבנתי שאני כרגע משלם על משהו שעשיתי בעבר, ואמרתי, אוקיי, אני לא רוצה להמשיך לשלם על דברים. אני רוצה ללכת בדרך הנכונה, הטובה. ידעתי מראש שהיא הדרך הנכונה. אז למה שאני לא אעשה את זה מראש? ואז אני אמנע מעצמי צער עתידי. זה היה מאוד, אתה יודע, היה לנו גם באמצע משהו של מקובלים, הלכתי לפה ושם וכמאות, ראיתי שזה לא, זה לא באמת. הקדוש ברוך הוא רוצה אותך, אתה יודע, בסוף שתניח תפילין, שתהיה בן אדם טוב, שתתפלל, הוא לא רוצה אותך עכשיו בא, זורק מפתחות לים, יש לי חבר שהיה רווק, אתה יודע, כל הסגולות שבעולם הוא עשה. והבנתי שוואלה, אין קיצורי דרך. מה, ידעת שאם תחזור בתשובה יהיה לך ילדים? הבנתי שזה... האמת, הייתה לך הבנה פנימית שאמונה? כן, לא חשבתי על זה בתור משוואה, כאילו אם אני אחזור בתשובה אז ודאי יהיו לי ילדים, אבל ודאי שזה יעלה את הסיכויים, ודאי שזה יעורר חמש שמיים. ידעתי שעשיתי טעויות, אז כאילו אז אמרתי, אז בוא נתחיל ללכת בתלם. אתה לא הולך בתלם, אז מה אתה רוצה? אתה יודע, מה שאתה אומר זה כל כך חזק, שאני מכיר מישהו באופן קרוב, שיש לו חיים באמת הרבה דינים עליו. בבית, בעבודה, הפסיד מלא כסף. כבר לאורך שנים, הוא עשה את זה, טעות אחת גדולה שלא עושים. והוא חי עם הקושי הזה שהוא אומר, למה עשיתי את זה? ולמה? ואתה שואלים עכשיו, מה, איזה טעות, כל האובססיבי. טעות שלא עושים, כאילו יש לו, לא חסר עוד כאלה טעויות, כן? כן. ו...
שלחתי אותו גם לדבר עם, עם הרב שלי וזה, אבל לא הייתה לי ברירה, פשוט אמרתי לו, אני לא אומר את זה בדרך אנשים, אמרתי לו, אחי, אתה רוצה לדעת האמת? אני חושב שזה תחזור, תחזור בתשובה. אם תחזור בתשובה, המתיקות שזה יביא לך והחיבור שזה יביא לך, אתה תראה שזה ייכנס לבית, כי הבית שלו מתפרק, והילדים שלו, הוא רב מכות עם הילדים שלו, אוי ואבוי, דברים נוראים, הבן שלו גירש אותו פיזית, והוא לא אלים בבית, זה לא שעכשיו... הוא מרגיש כאילו מפורק, כדורים, לך, תתחיל להתקרב, תחזור בתשובה. לפעמים אנשים, אין מה לעשות, הנשמה שלך חייבת את התשובה הזאת. כאילו, המילה לחזור בתשובה היא בושה, וגם כל אחד יש לו את הזמן שלו, אתה לא יכול להפיל על בן אדם כזה כן. דבר. אבל פה אמרתי, אין מה לעשות אחי, תחזור בתשובה. כן, כאילו קיבלת כל כך הרבה איתותים, מה, כן. מה נשאר? השאלה אם זה, אם זה כאילו יוצא, זה, זה באמת ערובה, כמו שאמרת, המשוואה הזאת של חוזר בתשובה, אז דברים מסתדרים. לא, זו לא ערובה, אבל אתה יודע, גם כשאתה חוזר בתשובה, אפילו אתה תקבל את הדברים, אותם דברים, אותם דינים, בצורה יותר בריאה. בצורה יותר מפוקחת. ים תקה בשורש. כן, ים תקה. זה המתיק את הדין בשורשו. נכון? אף אחד לא מבטיח כלום, זה ברור. כן. אין, יש הרבה אנשים שחזרו בתשובה, אתה יודע, והשמיים לא נהיו ורודים פתאום. כן. אבל אתה רואה את החיים אחרת, אתה מבין שאתה חלק ממסע, חלק נכון, מתיקון. יש לך יותר כלים גם, יותר נכון? כלים של אמונה, להכיל את הדברים. הרבה יותר כלים, אבל זה באמת קשה. במיוחד היום בדור של היום, ובמיוחד אגב בתעשיות שאני ואתה עבדנו בהן. כן. אני הייתי ברייטינג ומעריב ומקו, ואתה בתעשיית הטלוויזיה. בטלוויזיה, כן, קולנוע. ואיפה זה פגש אותך שם? זאת אומרת, עד כמה זה... תן לי למשל דילמה שהייתה לך, או ניסיון. מה? בטח היו הרבה ניסיונות. בלי סוף. עד היום. הייתה לי דילמה של עבודה בשבת. ולא הסכמתי לעבוד בשבת. אבל לא הייתה לי ברירה, אני בתיאטרון בית ליסין עבדתי, זה היה עיקר הפרנסה שלי, ואני מוצא את עצמי שאני התחלתי גם לשמור שבת וגם לעבוד בשבת. איך זה סתיר? אני עושה חוזר בכנסת זריז, עושה קידוש זריז, כמה שולחן בדמעות. כמה זמן זה ארך, התקופה הזאת? זה שנה כזאת, בערך. של נורא והיום, ההיסוס הזה פירק אותי. ואיך זה נגמר? שכבר הגעתי למצב שאני התחילו לי התקפי חרדות קשים, והנפש שלי כבר לא יכולה לסבול, היום בדיעבד אני אומר את זה, כנראה היסוס בתוכי כל כך היה חזק שזה קרה אותי, וכן דתי, לא דתי, כן ישמור שבת, לא שבת, אני שחקן, לא שחקן, כאילו שאלות כאלה גדולות, משמעותיות, וזה סתר את כל מי שאני, והמבנה שלי גם ככה לא היה חזק, ואני מתפלל לשם, ואני בתשובה, וצועק לשם, תתקן אותי, תתקן אותי, אני מרגיש בלבול וחרדות. אחת יסעתי גם לרבי נחמן, ברסלב, ואז יום אחד ספילברג, רצו שנשחק בסרט שלו, וזה נפל על שבת. והייתי צריך לבחור, $25,000. יומיים צילומים במלטה, ספרד, הייתי צריך לבחור. אני מספר את זה במופע שלי, זה הקטע שאני מספר. ואני מבין שאין לי ברירה, אני חייב לבחור. ואני מחליט שאני לא עושה את הצילומים האלה. אבל כשאמרתי לספילברג לא, כאילו תחשוב, בתקופה שלי, אתה מכיר את ספילברג, זה הבמאי. הוא יהודי גם. כן. היית אומר לנו, אתה יהודי, אתה דיאנה. אמרתי, ניסיתי, אמרתי להם, תגיד, שישנה את התאריך. אני אמרו לי, לא, זה לוח צילום מורכב, אם לא תוכל לעשות את זה, אנחנו נבין. ואז הבנתי שאמרתי לספילברג לא. אז הכל קטן עליך. הכל קטן עליי. אז באתי לתיאטרון, אמרתי להם, שנה הבאה לא ובתיאטרון. אמרו לי, מה? מה אתה עושה עם עבודה? אמרתי להם, זה לא אפשרי. אמרתי להם, בסדר, זה לא אפשרי. אתה עושה עם עבודה, אמרתי להם, יש אלוהים. ובאמת, השתבח שמו, הייתי, המצב שלי נהיה על הפנים. כאילו, אתה לא יודע, כבר חודשים, הגעתי למצב שהייתי, כאילו, כבר לא עובד בתיאטרון, אני עובד קצת בהצגות ילדים, בהצגת נוער, ואני קולט שאין לי מספיק אוכל, אפילו להביא אוכל הביתה, אתה יודע, זה לא פשוט. אני זוכר אחר, הייתי צריך לעשות שבת, היה לי איזה 230 שקל לכל השבת. קנות בשר, זה, אני רגיל בשפע. והיה לי קשה מזה, גזרו לי את הכרטיס אשראי, כי הייתי מוגבל בבנק, בלי לשים לב, הצ'קים חזרו, אני חזרתי מאומן באורות, אבל אני בפנים, כאילו. ואז אמרתי לאשתי,
אתה יודע איך אנחנו נצא מהמצב הזה? רק בשמחה. רק בשמחה. כאילו, קיבלתי את זה באהבה, ואמרתי זה גם כן על דברים שאני עשיתי, כאילו, יאללה. עשיתי את השבת הזאת בשמחה גדולה, ונכנסנו לתקופה כזאת שהייתי נלחם על השמחה, ולאט לאט התחלתי לראות איך השם פותח לי, ואיך בגלל זה שאני עזב את התיאטרון, זה אילץ אותי לעשות מופע. והמופע הזה שקוראים לו רוקד בין שני עולמות, הוא ממשיך עד היום בעצם. כן, זה בעצם, זה הבסיס של כל המופעים שלי. זה בעצם, ברוך השם, מהמופע הזה באו לי 1,500 מופעים. זאת אומרת, ואני מרוויח יותר טוב מאשר אני שחקן. ואני עושה דברים שאני אוהב, ואני לא... אבל לקח לזה קצת זמן. לקח לזה זמן, כן, אתה יודע, עד שזה מתרומם, עד שזה... עשיתי מופעים בחינם, עשיתי מופע כזה, זה נקרא, פרומו כאלה. כן. וואו, אתה מדבר איתי על תשובה, אני קולט שפתאום נשימות שלי נהיות אחרות. אני מדבר על התקופה הזאת, נהיה לי הרבינה הזאת של ה... כן. עברתי התמודדות מאוד קשה בחרדות שהיו לי עם האיסוס, אבל אני חושב שספילברג סיים לי את האיסוס. כן. כן, ספילברג, ושם הבנתי שזהו. אני כבר לא על הגדר. אתה יודע, שאתה פצוע על הגדר, אתה שותה דם, כאילו. שוכב כן. על הגדר. שבע על הגדר, רגל פה, רגל שם. ככה רק איינשטיין פעם אמר לי, כן. אני הייתי שיחה איתו, זיכרונו לברכה. וואלה. כן, היו לי כמה שיחות מעניינת. שיחות, איך הגעת אליו? הגיטריסט שלי, גיא בוקטי. גיא בוקטי יוצא איתו אלבום. כן, אז הוא היה הגיטריסט שלי. אוקיי. והיינו מסתובבים שאיזה שנתיים ומשהו שלוש, היינו ביחד. ואריק היה החבר הכי טוב שלו. הוא לא יכול לסדר לך איזה דואט, משהו? לא, זה היה, אתה רואה, איפה? בקושי סידרו לשלומו ארצי. אז, אבל היו לי שיחות עם אריק על התשובה וזה. אז הוא אומר, תגיד, גולה, מה אתה חושב? אתה פה רגל אחת פה, רגל שם, כאילו, אתה יושב לי פה על הגדר, כאילו, מה אתה חושב? אתה לא תצליח להיות ככה. הוא לא הבין את הריקוד שאני עושה בין העולם החילוני, אבל הקודש והחול, כאילו. כי הוא בא מתקופה שבה הרב אורי זוהר, אתה יודע, הוא עזב את הכל, הלך למאה שערים, וזהו, זה או פה או שם. או שחור או לבן, או שחור לבן או צבעוני. כן, היום זה משהו אחר. כן, היום יש כבר דור של עם ג'ינס וטריקו שעושים... שזה הולך ומדרדר, בוא נגיד. למה? כי היום, אתה יודע, זה מין פרילנסרים של היהדות הרבה פעמים. אתה רואה כאילו בן אדם שהוא... זה יותר מדי התערבב לטעמי, בדור הזה. גם אני מעורבב, כן? גם אני רגל פה רגל שם. זה בלי טעם, מה, שהוא אין לו רב, אין לו דרך, הוא סתם... כן, אתה יודע, אנשים שהם... לא, עובד השם, שומר שבת, שומר כשרות, מניח תפילים. ברור שזה עדיף בסופו של דבר מכלום. יש לו חום ליהדות, הולך לבית הכנסת. וזה הדור. זה הדור, זה... אין מה לעשות, זה דור שבן אדם עם יד אחת טיק טוק, ימצא יד שנייה סידור. כן, ואתה, אנחנו לא... זה מה יש. אנחנו לא עושים... אני אישית לא. לא טיק טוק, אבל אנחנו עושים... אנחנו תוך המדיה כדי לקדש את השם. נכון, נכון. בסדר. אז נכון, יש את המסורתיים האלה שעושים כאילו זה, ומאמתים על השם, מאמינה, וזה, ועושה שטויות. כן. ולא צנועה בלבוש שלה וזה, אבל בפנימיות שלה צדיקה. בפנימיות באמת הם צדיקים. יש באמת כאלה שאתה רואה חיצוניות, כאילו, אתה יודע, חילונית לגמרי, ובפנימיות, וואו. כן, יש הרבה. באמת, ואנשים גם מתמודדים עם דברים שאנחנו לא מתמודדים איתם. אז זהו, אז העניין של התשובה, זה באמת, אני חושב קודם כל, זה תשובה של הלב, אבל אם אנחנו מדברים על תשובה, תשובה זה יכולים להיות אנשים שגם חזרו בתשובה ונשארו, הם הביאו את כל הלכלוך, הם המשיכו אותו הלאה. אני חושב שצריך להתנקות בתשובה לתארה, תארת הלב, ולהגיע לשמחה של הלב, להגיע לחיבור. זה לא פשוט. אתה יודע, אנשים אומרים, כאילו, חושבים שכאילו אתה חוזר בתשובה, אז יש לך תשובות לכל השאלות. הפוך, יש לך יותר שאלות. כן. לא, אבל אני חושב שהמקרים הראשונים האלה, כמו שאתה מספר על הסרט ההוא, אלה הדברים שבסוף בנו אותנו. אני, יש לי סיפור מכונן, שאתה יודע, הייתי עורך המקומון הכי גדול בקריית שמונה, מדע שמונה. כן. הייתי כאילו בן 21, שתחרתי מהצבא, עורך של אנשים בני 60. כולל של מנחם הורוביץ אגב. ובאיזשהו שלב, אחי שחזר בתשובה, יש לי רק אח אחד, והוא חזר בתשובה לפניי, והוא אמר לי, שמע דודו, אתה יודע שאתה שם תמונות, אתה יודע, של נשים וזה, לא תמונות לפעמים בעיתון, במדור הרכילות, זו החטאת הרבים. והרמב״ם אומר, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, חוץ מתתתת ומחטיאה רבים. וואו, וואו.
כאילו הוא אומר לי, אתה שם תמונה אחת, זה היה אז, אני חושב, 17 אלף עותקים. אתה משכפל אותה, כאילו 17 אלף אנשים רואים אותה, וזה נורא הלחיץ אותי, אז היו לי טריקים, כאילו הייתי שם, נגיד אם הייתי מקבל תמונה של חתן וקלה, והקלה לא כל כך לבושה, אז הייתי, אתה יודע, במקומות שצריך, שם את הכיתוב. אורלי ויעקב התחתנו באולמי פאר וכו'. איזה קטעים. ואנשים היו שמים לב לזה בעיתון. זאת אומרת, התחילו לחשושים וזה, בגרפיקה. מה זה בעיתון? בעובדים, לא... בין העובדים. כאילו, אני העורך, הצעיר, והם כאילו יותר מבוגרים ממני, אבל הם אומרים, מה זה פה, מה הוא עושה? הם לא יודעים שאתה חוזר בתשובה. הם ידעו, הם הבינו. זה היה ככה תקופה, וזה יום אחד, הבעלים בא והביא תמונה של הרבה נשים באיזה לונה גל או משהו כזה, וזה אתה לא יכול לשים כיתוב, כי זו התמונה עצמה. אתה לא יכול לעשות את כל הטריקים האלה. ובאתי ואמרתי לו, תשמע, אני לא יכול לשים את התמונה הזאת. מה זאת אומרת? סליחה? עכשיו הוא ידע, הוא הכיר את זה. אמרתי לו, אני לא יכול לשים. אז הוא אומר לי, אין דבר כזה, אתה עובד פה, אתה שכיר, אתה שם את זה, נקודה, אני הבטחתי לזה ועד עובדים או משהו. אז אמרתי לו, תקשיב, אתה רוצה תשב פה במקומי, תשים את זה, אני לא שם את זה, אני לא יכול לשים דברים כאלה. הוא אומר לי, אוקיי, אז תתפטר. אמרתי לו, אוקיי, אז אני מתפטר. אז הוא כאילו התבלבל, הוא אומר, אני רוצה את זה בכתב. פתחתי מסמך במחשב, שלום, אני דודו כהן, מתפטר, הדפסתי, חתימה, וזה לא היה, אתה יודע, עכשיו כולם גם במשפחה, אתה נורמלי? עבודה של... והלכת? כן, רק זה עבודה של יומיים בשבוע. אז קיבלתי עליי איזה 5,000, משהו כזה שזה... זה המידע, מה זה? מידע שמונה. זה היה כאילו מוסד בקריית שמונה, אז אנשים כאילו לוקחים קבוע, באים למכולת, תביא לי מידע שמונה. ואתה יודע, כן, אתה, מה, אתה לא נורמלי, זה פרנסה, אתה מרוויח יפה, אתה זה, אתה זה. שום דבר, ראש בקיר, ככה. לא רוצה לעשות את הדברים האלה. אני עורך, יש לי אחריות. כאילו, זה לא שאני כתב ואני כותב איזה משהו. לא, אבל מה הסוף של הסיפור הזה? מה? התפטרתי. ולא חזרת? לא חזרתי, ומאז אני רוצה להגיד לך, בניגוד לסיפור שלך, שבאמת נהיה יוז יותר על הפנים. לא, היה רק תקופה, אחרי זה תקופה. יותר טוב. סבבה. חזר שלום. אבל... וגם הסכום הזה, דרך אגב, אותו, כמעט אותו סכום, שנה וחצי אחרי זה קיבלתי פרסומת, בפנים ידעתי שזה זה הכסף הזה. קיבלתי אותו. שומע את זה הרבה פעמים, כשריינתי בתוכנית שלי בכיוון אחר, בהידברות בזמנו, סגיב כהן הזמר סיפר לי שהוא היה מופיע בשבתות, נגיד מרוויח 800 שקל. יום ראשון, 800 שקל בדיוק תיקון לרכב. אמר, טוב, מקרה. בשבוע הבא עוד פעם הופיע, ביום שישי בערב במועדון עם שרית חדד וכאלה, לא יודע מה, 1,100. אחרי זה המכונת כביסה התקלקלה, 1,100. כל מיני דברים כאלה שהוא אומר לי, שמה כבר. אחד לאחד. אין איזה, זה ממש אותו סכום. אז אני מיד אחרי שעזבתי את מידע שמונה, אז באמת, כבר באותה תקופה כתבתי ברייטינג, אבל נפתח לי גם מעריב, גם מקור ראשון. אתה יודע, כאילו פתאום, וואלה, אתה, להפך, אתה מגדיל את המשכורת, אתה עובר לעיתונות הארצית. אבל זה משהו מכונן, היו לי עוד כמה סיפורים כאלה. אז יש שכר לפעולתך. יש שכר ברוך השם, אבל זה משהו, אתה יודע, שהוא... שאני מסתובבתי עם גאווה על זה. אני ידעתי להגיד לא, אני לא, לא נכון, פה. נכון, זה יפה, זה נותן לך עמוד שדרה. נכון, ו... זה... גם אני אמרתי לא לספילברג. הוא נכון. אמרו לי שהוא היה בשוק, שחקן צעיר אומר לו לא. כן. השבת שלי יותר חשובה ממך. כן. אז לכל אחד יש את הניסיונות לא, האלה. אנחנו... כן, יש עוד, אפשר עוד הרבה סיפורים ועל, על ניסיונות כאלה, והיו לנו הרבה, אבל אני חושב שזה מסכם באמת את הפרק על ה... אנחנו נדבר... נעשה פרק, תשובה על התשובה. תשובה על התשובה. שזה... נכון, שזה עוד משהו יותר עמוק. ממש. בן אדם עושה תשובה על התשובה שחושב שעושה תשובה, בעצם מגלה שהוא בכלל לא צריך לעשות תשובה על התשובה שהוא עשה. נכון, כי התשובה בהתחלה הרבה פעמים היא, אתה יודע, קצת עיוורת, ואתה יותר מדי רואה אורות, וקיצור, אז הנה, כבר הבטחנו בפרק הזה כמה פרקים קדימה, פרומואים עשינו. אז טוב, תודה גולן, כמו תמיד שיחה מעניינת. גם לי. וניפגש פה בשבוע הבא, למרות שזה לא בשבוע הבא, אנחנו מצלמים כמה פרקים באותו יום, אתה מחליף בגדים, אני יותר עצלן. כן. אז זה בסדר. כאילו אני מגלה להם, בסדר? תודה דודו. תודה לך.